Шалом, ושבועתו לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי ביוטיוב. אז אתמול התחל, אתמול בעצם למדנו את אות ג' של החלק הראשון, ועכשיו נלמד את אות ד' של החלק הראשון. אמנם זה שהנפש הבעמית מכסה על הנפש האלוקית, והיינו הרוח שטות שמכס ומעלה מעלה על אור האמת והגילוי. והיינו דונס וונס, והיינו דונס וונס ולט, את מלא מי פלקות, ורק על המידות דנפש האלוקית, אבל לא על העצמות של הנפש האלוקית. דין הכתיב שכתוב, יעקב חבל נחלתו. דהתקשרות הנשמה באלוקות חבל כמו שלמדנו בתניא, וכל מי שרוצה בשמחה רשאי להירשם לערוץ. אז כמו שלמדנו בתניא, שהנשמה שלנו, שהנשמה שלנו היא קשורה עם חבל ארוך. אז גם פה כתוב את זה. דהתקשרות הנשמה באלוקות וחבל הסדור מתרד"ג נימין. דהחבל הנשמה עצמה, דנשמתו של אדם, הוא החבל המקשר באלוקות, ולזאת הנשמה עצמה היא מתרי"ג נימין. וכדי פרק נ"א, דהנשמה היא כלולה מתרי"ג כוחות. וטעם הדבר הוא שאמרו חז"ל, חלב אדם לומר בשבילי נברא העולם. ויש לרבי הרבה שיחות על הדבר הזה, בשבילי נברא העולם.
solamente mi son elem su malim matra ala lukut. Dolamo mi son elem de kol echot vechot u chayav lomar bin tvilea de elem vetsim sumarin son נברא בשבילי, למה? כדי לברר ולזכך אותו. והאדם הוא בן סיור, רמח איברים ושסה גדים. שם במספר תרי"ג. דלא כן, כל המדויקות בסטטיות הן במספר הזה. ולא כן, הנה גם באנטומי, הרי יש גם כן תרי"ג כוחות, שבהם תלויים התרי"ג מצוות. וחפץ זה דנשום, הרי הוא מתקשר באלוקות, וכמו החבל, שצד אחד שלו קשור ללמעלה, והצד השני הוא קשור אלינו, אל הנשום שלנו. הרי על ידידן נעשה ההתקשרות להיות לה אחרים. הנה, כמו כן הוא גם כן בחבר דניסמי, שרוצו האחד קשור למעלה. והתקשרות אותית אותו בגימל הוציאות יוד קייבב. יצרי ארבע תשויות ששמבה יוד קייבב קי. אז כתוב פה עם עם החבל, שזה אותו דבר כמו החבל של הנשמה שלנו, שזה מחובר מלמעלה עד ללמטה. וזה האות אל הכי אחרונה ביוד קייבבקי. וראשו אחד קשור למטה, והוא בהערת הנשמה המתלבשת בגוף אדם להחייתו. וזהו יעקב חבל נחלתו. וגם במדרגות הנמוכות שהן בפינת הקביים, הנה על ידי חבל דנשמה, הרי הם קשורים באסמוס. וכביכול שהם נשמות ישראל נחלתו של מעלו, ועל ידי זה הם קשורים בתכלת ההתקשרות. והנה עניין הכפירו רחמנו ליצלן, או אברון שבקרץ חס ושלום,
Alleen nog geen lessen ben, lessen uit Kassel. En nu begrollen uit Kassel. Zijn met ze mannen, samen met ze mannen. Wel dacht ik, Steve, ik heb het toch hem, als je mabdelim, ben ik hem leven in Lokechem. De Lokechem peruun, in Leuken Selachem. Melo, הרי הם נוהגים בכלולות ההתכנסות וידוע דואלית עם הנשומת, הרי אין שום דבר שמעלה ממנטר ואף על פי זה ולדות. כאשר בין זה דבר נוגע בכלל להתכנות נפשית, שיכול להיות נפרד על ידי זה מאלוקות חס ושלום. וכנ"ל, וכמו שאמרנו אתמול, באות גימל שאמרנו את מה שהיהודי הוא לא רוצה ולא יכול להיות נפרד מאלוקות. זה אמרנו אתמול. אז עכשיו הרבי הקודם הוא חוזר על המשפט הזה עוד פעם. וכנ"ל דת ישראל אינו רוצה בשום אופן ואינו יכול חס ושלום להיות נפרד מאלוקות, ולכן נרגש אצלו הדבר הזה. אבל בשערי עבירות חס ושלום שאינם ממיץ ושווה אשר שכולם שייצון ואינו עושה עושה שאחת ממיץ ושווה אשר שווה לבית של השייצון אך ידעתי שדי זה נפסק הנימה הפרטית. דה בפרט הרי הוא כל העצמות של הפרט הזה. ועוד יותר שפועל חליפות בכללות החבל. ובכל זה הנה להיותם רק למין פרטים, הרי אינו נרגשת לו כל כך. והיינו שבזה הנה העמידות בנפש הבעמית מעלים ומסתירים על המידות של הנפש האלוקית.
והיינו שלא מרגיז אצלו את אור החיות האלוקי. וזהו הסיבה שבו לידה יברו, רחמנא ליצלן, למה? כי הוא לא מרגיז אצלו את האור של האלוקות. והיינו הרוח תות דשתרחו, שמחסנו מעלים על אור עלי רעמת, שלא נרגש אצלו, האור האלוקי וכהן נופל מדחי אל דחי, עד שבא לעשות דבר עם צור רחמנא ליצלן. והוא מצד הרוע, הרוח שטות כנל. קיסור, להמשיך את הרוח שטות, מחס רק על המידות של הנפש השלוקית, ולא על עצמותה, ועצם את קיסור. עכשיו, עוד. עכשיו אותי, הנה כסים, הנה כסים שייץ, אותי למטה,